ידעתי את זה עד שלא ידעתי את זה. זה בין הכלאיים של השוליים זה, בין השוליים לשמיים זה, רגע למען רגע זה, בין רגע לבין רגע זה, בין צד לבין צד זה, בין הטיפות. זה מותח את הזמן דק דק זה, הזמן לנשום את זה, כל שיר זה אחרת זה, שווה בשווה. זה שניים זה, לא אחד זה. איש עומד בתוך חדר זה, חתול רודף כדור, זה לא שניים, זה אחד זה. פיל מחובר לחדק זה, אישון גדול בו משתקף כל זה. הופך את האדמה על פי הזה, הופך את המחשבה על פי הזה. מתמלא בסבלנות זה בקף של הזכות, זה בחצי המלא של החצי הריק זה. המתח שלי במצח שלך, זה זורח בכל הכוח זה. חדר אור בסקנדינביה זה, חדר חושך בברזיל, זה בין לוד לפתח תקווה זה, בין לוינסקי להר ציון, זה ניסה על גל זה גל זה, מינוס ענק ששואב את כל זה, מפתח המאסטר של המאסטר זה, אנטי אייג'ינג לנשמה. לא, לא, זה לא זה, זה לא זה. לא ידעתי את זה, עד שידעתי את זה. משני צידי הדלת ביחס משתנה, גשם ודמעות בתוך הדלת זה, הרבה עץ זה ביחס לענף אלון, זה כמו מחר זה, רק מחרתיים זה, בלי סינר ובלי כפפות זה, ובין השורות זה רק כדי לתפוס את התנומה בשכיבתה זה, הכל אפשרי זה, לב דחוס עד הנחה זה, גם באלכסון. לא, לא, זה לא זה, זה לא זה. לא ידעתי את זה בזמן שידעתי את זה. במקצה הזה זה טוב, ואז טוב מעט יותר זה. לא צפיתי את זה, לא חיכיתי לזה, זה בוודאי ישנו. זה מתרווח בתוך הזמן זה, מתרווח לצדך זה, זה אתה זה, זה אתה זה, שבנה אותי, הוא זה שקלה אותי, הוא זה שמבטל את התביעה של אלוהים זה, כל השילשים זה, כל הריבעים משוחררים, זה כל השיניים הכהות משתחררות, זה משולש שהוא ריבוע זה, מרובע שהוא עיגול, זה מסמן את השבילים בתאו זה, זה עם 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 זה, עד שזה נגמר. זה זה כשזה זה. כשזה זה, זה זה. זה כשזה, זה זה. זה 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 כשזה.